שלום מאיה, איזה יום יפה היום, אבל גם ממש חם על החוף. נכון עידו, הקיץ בישראל יכול להיות מאוד חם, במיוחד בחודשים יולי ואוגוסט. כן, השמש ממש חזקה היום, והם מרגישים את החום. כן, אני חושבת שעוד מעט נצטרך לקנות בקבוק גדול של מים קרים. רעיון מצוין, כי ביום כזה אי אפשר לשבת הרבה זמן בלי מים קרים. תגידי מאיה, את אוהבת יותר ללכת לים או לבריכה בקיץ? אני חושבת שאני מעדיפה את הים, כי אני אוהבת את הגלים ואת הרוח. אני דווקא אוהב את הבריכה, כי המים שם בדרך כלל יותר רגועים ושקטים. זה נכון, אבל אין כמו לשבת על החוף ולהסתכל על הים הכחול. תגידי, הבאת איתך משקפי שמש וקרם הגנה היום? בטח, בקיץ בישראל אי אפשר לצאת מהבית בלי משקפי שמש וקרם הגנה. אני מסכים איתך לגמרי. גם אני תמיד לוקח איתי משקפי שמש וקרם הגנה לכל מקום. תגיד עידו, מה אתה הכי אוהב לאכול בקיץ? אני מאוד אוהב גלידה, במיוחד גלידת שוקולד או פיסטוק. גם אני אוהבת גלידה, אבל אני חושבת שאני אוהבת ארטיק אפילו יותר. אני הכי אוהבת ארטיק לימון, כי הוא קר ומרענן מאוד ביום חם. אתה יודע מה חסר לי עכשיו על החוף? מזגן גדול, ממש כאן ליד הים. זה היה יכול להיות מושלם. את צודקת. אם היה מזגן על החוף, הייתי מגיע לכאן כל יום. ותגיד עידו, על כמה מעלות אתה שם את המזגן בבית בקיץ? אני בדרך כלל שם את המזגן על 22 מעלות במשך כל היום. 22 מעלות? זה קר מדי בשבילי. אני מעדיפה 24 מעלות. 24 מעלות? זה כבר כמעט חימום בשבילי בקיץ. טוב, כנראה שלכל אחד יש את הטמפרטורה האהובה עליו במזגן. נכון. חוץ מזה, אני חושבת שאבטיח קר הוא אחד הדברים הכי טובים בקיץ, וגם ארטיק ומזגן. וגם שקיעות יפות, כפכפים, וחופשות ארוכות עם חברים ומשפחה. נכון מאוד. זאת בדיוק הסיבה שאנחנו כל כך אוהבים את הקיץ.